בגלל שהקהל של אשדוד לא כל כך מגיע, אז לא רק מאחורי השער, יש גם באמצע לא מעט אוהדים של ביתר. עדיין נשארה בליגה. אולי זה מתכון, אולי... יוצאים לדרך, אשדוד תתקוף ימינה. במחצית הראשונה, באצטדיון י"א. מגיעה במומנטום, המומנטום הכי טוב של העונה, אחרי פתיחה איומה בגביע הטוטו. הנה התקפה אשדודית ראשונה, והנגיחה הולכת לידיים של ניצן. זו כבר פתיחה טובה, זה איום ראשון על השער. אשדוד רוצה שער מוקדם. וזה בא לידיים של ניצן, והוא משמיט את זה, והנגיחה הולכת לניצן שפותח את המשחק הזה לא מרוכז. הנה ההסתבנות לשער, יש לו טעות בהגנה, והכדור הולך החוצה. מה? ביו, מה עוד? תבקש איזו הסתבנות לאחת אפ. עטה ג'אבר. הכדור אל בילו, כדור טוב. זסנוב נשאר בעמדה שלו, ובילו בא הקדימה! יו, איזה שער! צ'קי לא מאמין, אבל בילו מאמין גם מאמין, ובועט את זה בצורה מתוחכמת מעל איתמר ניצן. 1-0 אשדוד. סבטקוביץ'. והתקפה האחרונה תתחיל מצד שמאל עם קני סייף. מול מחיאס. סייף. מעביר כדור, ו-2-0! אשדוד לא ראתה יריבה כל כך אנמית, מתחילת העונה זה בטוח. קריאף וחוג'ה, ייתן להרמן לצאת קדימה כמה שיותר. הנה בילו, שולח את הכדור הזה לביו, ביו נכנס טוב אל תוך הרחבה, ביו! כמעט! איתמר ניצן מציל את ביתר ירושלים. כן, ולא בפעם הראשונה. ביי עושה את התנועה נהדר, מקבל את הכדור הזה מבילו. הרגל שמאל הפחות חזקה שלו, הוא בועט. תראו כמה חופשי בילו. בילו מקבל את הכדור עכשיו, והולך כל הדרך. עדיין בילו מסדר לעצמו את הביתה, עוד לא. בילו, ביו, מטוסיניו, ו... הכדור בסופו של דבר בידיים של ניצן. אבל זסנו לוקח לו את הכדור, ואבואקל עכשיו זסנו עכשיו דואר לבד, ביו ינסה לתפוס מקום, זסנו חותך למרכז, עדיין זסנו משאיר את הכדור, הנה בא הביתה ניצן עם עדיפת ענק. נהדרת זסנו עם המהירות הפנטסטית שלו, מכין כדור לג'אבר עטה, בועט עם שמאל הפינה רחוקה, הכדור ממש מסתובב כמו שצריך, אבל ניצן בקצות האצבעות משאיר את ביתר ברק מינוס 2 ולא יותר. בודק, נותן את ההוראות האחרונות, בטיים וואצ'ינג! זה היה מסוכן. זה היה הכי מסוכן. הרוש. אגייב. קטאבי מקבל את הכדור. הנה אגייב! ואגייב מוסר את הכדור. וניצן. קריאף לא יקבל נקודות במשחק הזה. ונאי לודה שורק לסיום, רד בן שמעון ונמסע לחשוד, מנצחים לראשונה העונה.